אנחנו רוצים לרשום תרגיל להבחנה בין תיאורי פועל לבין מושאים. אנחנו רוצים להבחין בין מושאים למה? תיאורי פועל. מושאים ותיאורי פועל. כן. להבחין בין תיאורי פועל. אוקיי. רצתי במהירות. אחד. רצתי במהירות. שתיים. נתתי לילד תפוח. שלוש. הלכתי בקושי. ארבע. הגשתי לו מתנה. לא, למד וב, מתנה. זהו, עכשיו פתרון. אוקיי, פתרון. כן. אוקיי, אחד, במהירות תיאור אופן. איך רצתי? במהירות. תיאור אופן. כאן זה רצתי. במהירות. רצתי במהירות. המילה במהירות, תיאור אופן. כן. אופן. לילד. מושא. לא, לא, רגע, פה יש פה. תפוח גם מושא. אה, גם מושא. כן. זה מושא עקיף וזה מושא ישיר, זה נקרא. זה מושא עקיף וזה מושא ישיר. כן. כן. זה הלכתי בקושי תיאור אופן. תיאור פועל. שוב פעם. בכוח. בקושי. בקושי תיאור. בקושי תיאור אופן. אופן. תיאור פועל, רציתי להגיד. תיאור פועל, סליחה. הוא פועל. לי הגשתי לא, סליחה, לא זה מושא ומתנה זה מושא. לא זה מושא עקיף. זה מושא עקיף. מושא עקיף. כן, וזה? מושא ישיר. מושא ישיר. יפה, זה הכל. כן, כן, נכון. נכון.